שלום לכולם, אנחנו בעוד סרטון, עוד פרק של splix.io, אז בואו נתחיל. אוקיי, בואו ננסה להרוג את היו"ר. אוקיי, אני מת. צריך להפסיק לעשות ככה. בואו נעשה כזה מכובד. אני רואה אותי. אני אקח את הסיכון שהוא לא ראה אותי ואני אמשיך. הנה. בואו נסגור את זה. אני רוצה, נעשה את זה יפה. נלך ככה, עוד הפאק, עוד הפאק אחי, אתה מת, אתה מת, זהו, מת. ניסה לגנוב לי, כמובן שלא עבד לו. הנה הירוק, אז צריך להיזהר. אני רוצה לראות אם הוא מנסה לתקוף אותי. לא, אני כמובן... וואו, זה היה ממש קרוב. יכול לחסל אותי. כמה לקחנו? אני אקח אפילו פשלגים קצת. וואו, איזה זוהר זה. יש פה כחול, צריך להיזהר. אומייגאד. בוא ננקום. עכשיו המטרה שלנו זה למצוא את הכחול וננקום בו. וואו, זה היה מהיר. הבעיה כחול. אני אומר בוא נלך ממש רחוק. ונעשה יולו עכשיו. אוקיי. אני מת. אוקיי, אני עכשיו יעלה, לקחנו, מכובד. אומייגאד, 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 פאו, הצלחת, ואתה מת. אני לא אגנוב לו, אני רואה שאני נחמד. עכשיו נעלה ממש רחוק. אוקיי, יש פה המון אנשים, אני חייב לגנוב ממנו. פאק. טוב, פה אני אסיים את הפרק, תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, ואנחנו נתראה בפרק הבא. יאללה ביי, להתראות.